מחק חלק ממנה. בשנות ה-60 באה... אשת עליו! זאת אותה בעיה כל הזמן עם השיח של הפיתוח, שהפכה את העיר העתיקה לכפר אומנים. אז זה קרה בכמה מקומות בארץ. אשת עליו! בירושלים... המקום הזה לכפר אומנים, כך שהצפון של יפו הלך והצטמצם. עיר עתיקה, הגענו לעג'מי, איפה שאנחנו הולכים עכשיו, וכל השכונות המזרחיות הפכו למשהו אחר. אשהדו אל מוחמד, הגבולות, יפו תל אביב היה יפו. של הבולגרים נשמעת בכל מקום. הוא אומר שהשלטים ברחוב הם בבולגרית. שלטי השלטים של החנויות הם בולגרית. האנשים ברחוב מדברים בולגרית. יש רוב בולגרית ביפו. ככה הוא תופס אותה בשנות ה-50. עכשיו כל האזור המזרחי הופך להיות 100% יהודי. כי הערבים שמו אותם תחת ממשל צבאי. אמנם הממשל הצבאי ירד לשנות ה-50. אבל הגבולות הפסיכולוגיים